לא, לא מהקל, משמאל, משמאל. זה קל, זה קל. פשוט תיסע. פשוט תיסע. אל תעצור. סע. סע, סע, סע. סע, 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 סע. אל תעצור, אל תעצור. אתה עושה. אוקיי, אין לך, הנעילה האחורית לא עובדת. סע, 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 סע. היא לא משולבת. זה לא משולב. לא משנה. סע, תן גז, תן גז, תן גז, תן גז. יפה מאוד. קדימה, כן, כן, קדימה. רק תדאג למרווח גחון, זה הכל. קדימה. לא אמרת כלום. סע, סע, סע. סע, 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 אל תעצור, סע. תמשיך, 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 אל ת... לא, לא, לא טוב, לא טוב, תשמע. טיפה שמאלה, טיפה שמאלה, טיפה שמאלה. לא, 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 בגז, לא, בגז, לא, בגז, לא, בגז, שבוע רק. אוקיי, מספיק, לא רואים כלום. אוקיי, בסדר. טיפה שמאלה, טיפה שמאלה. יפה, תקדם, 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 תקדם. יפה, הגה ימינה, הגה ימינה, הגה ימינה. יפה, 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 יפה. אוקיי, אוקיי, לא עובד. אוקיי, מספיק. רד למטה. לאט, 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 לאט יותר, לאט יותר. יפה, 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 יפה. תן גז, לאט, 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 תן גז, לאט, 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 לאט. תמשיך, תמשיך, גז קבוע, גז קבוע, גז קבוע, גז קבוע. יפה, אני רואה את ה-ATC עובד. אני רואה, תן, בסדר, תן גז קבוע, גז קבוע, גז קבוע, גז קבוע. אוקיי, בסדר. סע, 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 קבוע, קבוע. וואי, היית קרוב. אתה קרוב לצאת מזה, קרוב לצאת מזה, אתה קרוב. תמשיך, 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 כן, שחק עם ההגה, שחק עם ההגה, קצת ימינה, ימינה, הגה, ימינה. אוקיי, אוקיי, עוד, אופה, זהו. אוקיי, זהו, עזוב, עזוב, עזוב. עזוב, עזוב. A bit more. A bit more gas. Yes, give a bit more gas. Steady. Steady, steady. Excellent. Perfect.